בוקר אחד כל התמימות נעלמה, רצינו רק לשמוח וקיבלנו מלחמה, בין יריות להזעקות לזעקות של רחמים, לבין השקט הצורם שבתוך בתים ריקים. מדינה שלמה בוערת, מחזיקים את הדמעות, מנסים למצוא מרגוע בין פחדים וחרדות. ותגידו, מה יקרה למשפחות, לילדים שכבר התחילו לנהל איתו שיחות, שליבם עכשיו פצוע מכל הכיוונים? איך עוזרים אחרי דבר כזה לחיות חיים שלמים? כי לא פשוט להיות כאן ילד, פשוט זו לא מילה. מפחדים לישון בלילה, לא סומכים על המדינה. פתאום אין ימין ושמאל, לא רוצים להתפלג. למה רק עכשיו נזכרתם שהבית כבר רועד? אבל אסור לנו לשאול גם אם העם כבר השתגע. אם זה מה שהשם בחר, אז השם יודע. כי אני בוטחת בבורא, שישמור על הילדים, החיילים, ושיראה איך שהעם שלו עכשיו קם על הרגליים, ויסלח על שהרסנו את הבית בינתיים.